דף י"ב, התחילים בעזרת השם, דף י"א עמוד ב', תשע שורות מלמטה, במילים זה הכלל. ההנאה המיוחדת, פעם ראשונה לעלות על מטוס, זו חוויה שלא חוזרת על עצמה, אין כמו הפעם הראשונה. תופסים מקום, אלה שיש להם מזל טוב, סייעתא דשמיא תופסים מקום ליד החלון, ממתינים להמראה כשהמטוס נוסע ואז הוא מתחיל להמריא לראות איך שלאט לאט המטוס עולה מעלה מעלה עוד ועוד לראות פתאום את כל הנמל תעופה מלמעלה לאט לאט רואים מרחבים גדולים, כבישים, ערים שלמות אם זה בארץ ישראל, כשממריאים מארץ ישראל, פתאום מתחילים לראות את הים. רואים את כל אורך החוף. ממש רואים את הבתים קטנים, ולאט לאט עוד ממריאים, ועוד ועוד, עד שמגיעים מעל העננים. עולים מעד, מעל העננים, ואז יש רגע מסוים כשחוצים את העננים, שהחלון כולו לבן, לא רואים כלום, נכנסים בתוך הענן, ואז עולים מעל הענן, ומאז עד הנחיתה, מה רואים כל הזמן בחלונות של המטוס? שום דבר מעניין, שום דבר מעניין. רואים מלמטה את העננים. אתה נמצא מעל העננים, ואתה רואה מתחת למטוס את העננים. אלא אם כן לפעמים יש בקיץ שאין כל כך עננים, אז אתה יכול לראות את הים, אולי אפילו אוניות, אבל באופן רגיל רוב הטיסה היא די משעממת כמו שזה נקרא. אבל אחד שטס למשל מעל הרי האברסט, אחד טס בשוויץ מעל הרי האלפים. אז זה מעניין. אתה רואה את ההר, את ההרים הגבוהים, איך שהם מזדקרים מעל העננים. אתה רואה אותם מעל העננים. זה נפלאות הבריאה. יש, הערים הגבוהים בעולם, פשוט אתה יכול לעלות על גבי ההר, אתה עולה ועולה ועולה עד שאתה נוגע בעננים עצמם ואתה עובר את העננים אתה יכול לעלות על גבי ההר ולהגיע מעל העננים כשאתה בעצמך נמצא על ההר בלי מטוס נשאלה השאלה בבית המדרש משפחה, לכבוד חג הסוכות יצאו לאלפים, להרי האלפים נמצאים שם בגובה ההר רוצים להקים סוכה, הם נמצאים בדיוק בגובה איפה שהעננים, הם יכולים לגעת בעננים, מקימים שם דפנות ורוצים שהעננים עצמם ישמשו להם כסכך, יש דבר כזה? שלא לא, לא, לא שמים סכך, העננים הם יהיו הסכך, זה אפשרי? במשנה למדנו מה הכללים, עם איזה חומר אפשר לסכך את הסוכה, ואין הרבה כללים, שתי כללים סך הכל, זה הכלל, כל דבר שמקבל טומאה, למשל כלי, אוכל, אם נוגע בדבר הטמא הוא אותו, אם הכלי מקבל טומאה, אין מסככים בו, זה כלל ראשון. כלל שני, ואין גידולו מן הארץ. אור של בהימה למשל. אין גידולו מן הארץ, אי אפשר לסכך בו. אבנים, אי אפשר לסכך בהם. צריכים דווקא דברים שצמחו, גדלו בארץ. ובשביל שיהיה מותר לסכך, צריך שזה יהיה דבר שאינו מקבל טומאה וגידולו מן הארץ. מאיפה הגיעו הכללים האלה? מנעני מילי. אמר אש לקיש, אמר קרא, תורה כותבת ועד, הכוונה לענן, מאיפה העננים מגיעים? יעלה מן הארץ, העננים מגיעים מהארץ, מה, מהקרקע והנה, למה עושים סוכות בחג הסוכות? לפי דעתו של רבי אליעזר כי כשעם ישראל יצאו ממצרים להגיע לארץ ישראל בדרך במדבר הקדוש ברוך הוא הקיף אותם מסביב ומלמעלה ומלמטה בענני הכבוד לזכר זה אנחנו מקימים סוכה הסכך צריך להיות מחומר כזה שדומה לענני הכבוד העננים אומרת התורה עד הענן יעלה מן הארץ מה עד? דבר שאינו מקבל טומאה הוא לא כלי הוא לא אוכל, הוא לא אדם, הוא לא משקה. רק אלה הם מקבלים טומאה. אבל העננים לא מקבלים טומאה. אם ייגע בהם דבר טמא, לא נטמעים. וכן, הענן גידולו מן הארץ. כמו שהפסוק אומר, ועד יעלה מן הארץ. אף סוכה צריכה להיות דבר שאין מקבל טומאה וגידולו מן הארץ. שואלת הגמרא, הניחא, לפי דעתו של רבי אליעזר, למאן דאמר שהסוכות שעם ישראל ישבו במדבר שלזכר זה אנחנו, יש לנו מצווה לשבת בסוכה וחג הסוכות ענני כבוד היו אז לומדים מהעננים לסוכה למאן דאמר לפי דעתו של רבי עקיבא שמיד נראה שלפי דעתו סוכות ממש עשו להם כל פעם במדבר כשהיו חונים ונחים מהדרך היו מקימים לעצמם סוכה כדי שלא יפריע להם השמש שזורחת והמצווה של סוכה זה זכר לאותן סוכות שהם עשו במדבר. אז מה היכא למימר? מאיפה אתה יודע שהם שיחחו את הסוכות שלהם בדבר שאינו מקבל טומאה וגידולו מן הארץ? אולי הם שיחחו את הסוכות שלהם במדבר, באורות או בדברים כאלה, בבגדים, בכלים, שהם כן מקבלים טומאה והם לא גודלים בארץ. דתניא, איפה מצאנו שיש את שתי הדעות לזכר מה אנחנו יושבים בסוכה בחג הסוכות? התורה אומרת, הטעם למה צריך לשבת בסוכה? למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. באיזה סוכות? לפי דעתו של רבי אליעזר, ענני כב... כבוד היו, דברי רבי אליעזר, שהקדוש ברוך הוא הקיף אותנו כשיצאנו ממצרים בענני כבוד. לזכר זה, אנחנו בונים סוכה. לעומת זאת רבי עקיבא אומר, סוכות ממש עשו להם. בזמן שחנו, היו בונים לעצמם סוכה כדי לא, שלא ת... לא לסבול מהשמש. אז הניחה לרבי אליעזר, שלפי דעתו הסיבה שאנחנו יושבים בסוכה זה זכר לענני הכבוד, מובן שהסכך צריך להיות כמו עננים. אלא לרבי עקיבא, מה יקלע למימה? מאיפה נדע שהסכך צריך להיות דבר שאינו מקבל טומאה ושהוא צומח בארץ? אחד מגאוני הדורות היה רבי יחזקאל הלוי סגל לנדו דרך הצדיק לברכה, מפורסם על שם ספרו הנודע ביהודה. יש לו ספר, דורש לציון. בדרוש י"ג הוא, הוא כותב את המילים הבאות: נמצא שעיקר הכשר סוכה, לפי מה קובעים את הכללים, את התנאים, איזה סכך כשר לסוכה ואיזה סכך לא כשר לסוכה? שיהיה דומה לעננים. זה מה שיצא לנו עכשיו. כמו שהעננים אינם מקבלים טומאה, ככה הסכך צריך להיות שאינו מקבל טומאה. כמו שהעננים גידולה מן הארץ ועד יעלה מן הארץ, ככה צריך שהסכך יהיה גידולו מן הארץ. וקל וחומר כותב הנודע ביהודה, העננים עצמם, העננים עצמם, לסכך בעננים עצמם, שכשרים לסכך. לפי דעתו של הנודע ביהודה, אפשר להקים סוכה כשהסכך זה עננים. חידוש. להלכה למעשה כל אחד יתייעץ עם אורו ורבו, אבל יש דעה כזאת. אפשר לשחך, לפי דעתו של הנודע ביהודה, בעננים. מה שבטוח שאלה שיושבים בסוכה כזאת ירגישו בעננים. הוא מוסיף פה עוד דבר. אם העננים קשרים לדפנות, הם לסכך, מכל שכן שהם קשרים לדפנות. זאת אומרת, שאפשר, אלה שנמצאים על הרי האלפים או הרי האברסט, והם נמצאים בתוך העננים, והם מוצאים לעצמם חלל בתוך העננים של שבעה טפחים רוחב על שבעה טפחים אורך, בגובה עשרה טפחים, שזה מקום של סוכה, יוצאים כן שהעננים הם כמו דפנות בשבילם, וגם כמו סכך, אולי הם יוצאים בזה ידי חובת סוכה. זה חידוש שמימי, חידוש עולמי, לומר שאפשר לשבת בסוכה שעשויה כולם מעננים. בכל אופן, אבל כל זה רק לפי דעתו של רבי אליעזר, צריך לדעת שהוא סובר שהסיבה שאנחנו יושבים בסוכות זה זכר לענני הכבוד שהקיף אותנו ביציאת מצרים. אבל לפי דעתו של רבי עקיבא, שהוא סובר שאנחנו יושבים בסוכה לזכר הסוכות שהקדוש ברוך הוא השיב אותנו שהיו סוכות ממש, מניין לנו את התנאים שצריך להיות דבר שאינו מקבל טומאה וגידולו מן הארץ. מנסה הגמרא לתרץ, כי עטא רב דימי אמר בשם רבי יוחנן, לומדים את זה מה, מהפסוק שאמר קרם, חג הסוכות תעשה לך. חגיגה זה סוג של קורבן. מקיש מצוות סוכה לקורבן חגיגה. מה קורבן חגיגה זה הרי בהימה. בהימה, דבר שאינו מקבל טומאה. אדם מקבל טומאה אם נוגע בו דבר תמיד. או בכל מיני צורות הוא יכול לטמא. כלים יכולים לקבל טומאה, אוכל יכול לקבל טומאה, משקיע יכול לקבל טומאה, אבל בהמה כל זמן שהיא בחיים אין סיכוי שהיא תטמא בשום צורה שהיא. וכן גידולו מן הארץ פלאי פלאים. הגמרא כאן מגדירה בהמה שהיא גידולו מן הארץ. למה? כי ממה הבהמה ניזונת? מדברים שצומחים בארץ. אז איך היא גודלת? היא גודלת מכל מיני דברים שצומחים, אז זה נקראת גידולו מן הארץ לעניינים מסוימים. אף סוכה, עתה היא תהיה כשרה, דווקא אם משככים בדבר שאינו מקבל טומאה, וכן שגידולו מן הארץ. דוחה הגמרא, אם אתה לומד את הכללים, את התנאים של הסכך, מקורבן חגיגה שהיא באימה, אז אם כן, אולי נסכך בבהימות. אם החגיגה בעלי חיים, אף סוכנה מבעלי חיים. ברור שאתה לא יכול לסכך בבעלי חיים. זה לא דרך. אז כמו שאתה אומר, שלא לומדים מבהימה, מקורבן חגיגה שאפשר לסכך בבעלי חיים, ככה גם לא תלמד מקורבן חגיגה שהסכך צריך להיות דווקא דבר שלא מקבל טומאה וגידולו מן הארץ. יש אחרים אומרים אם החגיגה בעלי חיים הכוונה אולי תגיד שכמו שקורבן חגיגה זה דווקא בעלי חיים אז אולי חייבים לסכך דווקא בבעלי חיים אבל ברור ש, שאין דרך לסכך בבעלי חיים אז ודאי שלא לומדים מקורבן חגיגה את הכללים ואת התנאים מה נחשב סכך כשר אלא מביאה הגמרא מקור החדש כי עתה רבין אמר בשם רבי יוחנן אמר קרא חג הסוכות כך כתוב בתורה, תעשה לך שבעת ימים, ואז כתוב ממה, איזה חומר עושים את הסכך. בהוספך מגורנך ומעקבך. האמת, הפירוש הפשוט של הפסוק, הוא בא להגיד בסך הכל מתי זה חג הסוכות. באותו תאריך שאתה אוסף את הגורן ואת היקב מהשדה, לכן גם סוכות נקרא חג האסיף. אבל יש פה עוד משמעות בפסוק הזה. חג סוכות תעשה לך שבעת ימים בזמן של אוספך, ממה אתה עושה את הסוכות? מגורנך ומיקבך. גורן זה תבואה, יקב זה ענבים, יין. דורשים חכמים, אל תעשה את הסוכה מתבואה או מיין, אלא בפסולת גורן ובפסולת יקב הכתוב מדבר. כל מיני קשים, זמורות, שנשארים מהגורן, נשארים מהיקב, מהם תעשה סוכה ומהדומה להם. דבר שינו מקבל טומאה וגידולו מן הארץ. שואלת הגמרא, מי אמר שזה מהפסולת? לא כתוב מפסולת גורנך ומפסולת יקבך. כתוב מגורנך ומעקבך. מן הגורן, מן היקב. אולי, ועם הגורן עצמו, קח את החיטים עם הגרגירים של החיטים. שעורים עם הגרגירים של השעורים. מהגורן עצמו. עקבך? קח את היין עצמו. ענבים, אשכולות של ענבים. אמר רבי זרע, זה, זו, אשכולות של ענבים עוד הייתי יכול לקבל, אבל יקב? יקב כתיב כאן, אתה יודע מה זה יקב? זה יין. מה, אתה תשפוך, תזלף יין בתור סכך? זה נשפך ללמטה, אין דבר כזה להעמיד יין כסכך. אי אפשר לסכך בו. שואלת הגמרא, למה לא? למה לא? אתה לא יכול לשחך ביין? אומר לו, לא, לא תנסך. מתקיף לרבי ירמיה, אני אגיד לך איך. יש מקום שנקרא סניר, יש שם אומנים שלוקחים יין, עושים אותו מוצק, קרוש, ואימא אולי זה מה שהדורא התכוונה, שתסכך ביין קרוש כזה, תעשה הזמנה רצינית, מסניר, ומשם תביא יין, יין קרוש, ואימא אולי נאמר שצריך לסכך ביין קרוש הבא מסניר, שהוא דומה לעיגולי דבלה, אולי לא מדברים פה בפסולת יקב, אולי מדברים ביקב עצמו וואי, כולם לא מבינים מה זה. <laughs> אמר רבי זיירה, אתה יודע, כבר דורות על גבי דורות, כבר הרבה זמן, המיל תאווה בידן. תמיד שאלו אותנו בבית המדרש, תגיד, סוכה מסככים דווקא בדבר שלא מקבל טומאה, דווקא בדבר שגודל בארץ, גודל כאילו מהקרקע? מאיפה אתה יודע את זה? אז תמיד ידענו שיש את הטעם לפי דעתו של רבי אליעזר, שענני כבוד היו, זכר לענני הכבוד, עושים סוכות, ואז זה צריך להיות כמו עננים, שזה דבר שלא מקבל טומאה וגידול אמנרץ. אבל לפי דעתו של רבי עקיבא, תמיד ידענו, שהפסוק אומר, בהוספכה מגורנך מי או מיקוויך. לא יכול להיות שזה הכוונה הגורן או היקב עצמם, כי אי אפשר לסכך ביקב. הכוונה פסולת גורן ויקב, זה מה שתמיד למדנו. אתה לא יודע מה עשית לנו עכשיו. עטא <עת> רבי ירמיה אתה עם ההתקפה שלך רבי ירמיה עכשיו שהוא הגיע? שדה בין זה רק גרזן על הלימוד הזה, פשוט ניפץ לנו אותו לרסיסי! אין לנו כרגע לימוד מנין שסכך צריך להיות דבר שאינו מקבל טומאה וגידולו מן הארץ. כתוב בו בוספך מגורנך ומעקבך, אולי צריך מהגורן עצמו, מהיקב עצמו, ממה שמדברים פה בפסולת גורן ויקב. תרץ תרצת הגמרא רבשי אמר לא כתוב בהוספך גורנך ועקבך, נכון? מה כתוב? מי גורנך? מה שאתה אוסף ונותן מהגורן, לא את הגורן עצמו, את הפסולת של הגורן. מי עקבך? מהפסולת שלוקחים מהיקב, ולא יקב עצמו, לא היין. בסדר. רב שהביא לנו באמת את הלימוד החדש, המילה, האות מ מי גורנך, מי יקבך, פסולת גורן ויקב וכל מה שדומה להם, דבר שגידולו מן הארץ ואינו מקבל טומאה. זה לימוד אחד. הרב חיסדא אמר, יש לי עוד לימוד. אתה שואל אותי מאיפה אני יודע את שני התנאים שזה צריך להיות דבר שגידולו מן הארץ ואינו מקבל טומאה בשביל שזה יהיה קשר לסכך? הרב חיסדא אמר מאחה, נביא נחמיה אומר תקופת חג הסוכות ראשי העדה אמרו לעם, התקרב החג, כן? צאו ההר והביאו, הנה תרשמו, עלי זית ועלי עץ שמן ועלי הדס, הדס, תזכרו שיש הדס, ועלי תמרים ועלי עץ אבות. מה זה עץ אבות? זה הדס. לעשות סוכות. בכל אופן רואים פה שבשביל לעשות סוכות היו צריכים את הדברים האלה זה הכל רשימה של כל מיני ענפים וצמחים, דברים שאינם מקבלים טומאה וגדולם מן הארץ, אז תוריד כבר מאיזה דברים משככים. סתם הערה, היינו הדס, היינו עץ אבות, למה צריך להביא ברשימה גם הדס וגם עץ אבות, זה הרי אותו דבר. מה זה ענף עץ אבות? בדף ל"ג הגמרא דורשת שזה ענף, ענף שהעלים שלו אבותים וקשורים, כמו אבותות ושרשראות. שהדס התכונה שלו, ששלושה עלים יוצאים מאותה נקודה, מאותו גובה בענף. זה ככה אבות, משולש. אז למה צריכים לכתוב גם הדס וגם עץ אבות? אמר רב חיסדא, יש שני סוגים של הדס. מה שכתוב הדס, הכוונה להדס שוטה. מה זה הדס שוטה? הדס רגיל, חכם אולי. יוצאים לו באמת שלושה עלים מאותה, מאותו גובה בענף, על משולש, ה... זאת אומרת יש את הענף ומנקודה מסוימת יוצאים מכל השלושה כיוונים, יוצאים עלים, מאותה נקודה הם יוצאים, אז עולים עוד קצת, עוד פעם יוצאים שלושה עלים, ככה זה משולש בדיוק, אבל אם זה הדס שאין שלושה עלים בכל נקודה ב... בענף לא עצים שלושה בפעם אחת, זה נקרא הדס שוטה. הוא לא קשר לארבעת המינים בחג הסוכות שלוקחים לולב, הדס, ערבות, אתרוג, אלא בשביל מה משתמשים עם ההדס הזה, הדס שוטה? בשביל לסכך בו. זה לסוכה. ומה שכתוב עץ אבות זה הדס משולש, שיוצאים שלושה עלים באותה נקודה בענף, שזה יביאו ללולב. מה שכתוב לעשות סוכות זה בשביל לעשות חג כמו שאומרים וגם בשביל הארבעת מינים וגם בשביל הסוכה אומרת המשנה גם ענפים כאלה שהם עומדים בתנאים הם ראויים שיסכחו בהם הם לא מקבלים טומאה הם צומחים הם גדלים מן הארץ אבל אם זה חביל... חבילות חבילות חבילי קש או וחבילי עצים או וחבילי זרדים שהקש העצים או הזרדים כשרים לסכך בהם, אבל לא בתור חבילות אגודות. אל תעשה אגודה של עצים, אגודה של קש, וככה תשים את זה על הגג של הסוכה. אין מסככים בהם, וכולם שיתירן כשרות. אם אתה פתחת את הקשר ופיזרת את הסכך, או שלא פיזרת אבל וליטרת את הקשר, ועכשיו זה לא אגודה קשורה, אז זה כשר. אבל כל זמן שזו אגודה סגורה, אסור לסכך בסכך כזה. כל סכך כזה שהוא לא כשר לסכך, מקבל טומאה, אין גדולו מן הארץ, אגודות וכולם כשרות לדפנות של הסוכה, כי סוכה זה על שם הסכך. הסכך צריך לעמוד בכל התנאים שהזכרנו אבל את הדפנות אפשר לעשות גם מדברים שאינם קשורים לסיכוך. מה הטעם באמת שאסור לסכך בחבילות של עצים? אם העצים בנפרד לא אגודים זה בסדר ברגע שעשית מהם חבילות, זהו, אי אפשר לסכך בהם. למה? מספר רבי יעקב, אמר רבי יעקב, שמעית מניה דרבי יוחנן? שמעתי מרבי יוחנן את הטעם של המשנה הזאת, ולא רק את הטעם של המשנה הזאת, אלא שמעתי ממנו שתי טעמים, תרתי. חדה, טעם אחד על הדין של המשנה שלנו שאסור לסכך בחבילות של עצים. ואידך, טעם שני ששמעתם ממנו זה מה הסיבה, מה שהמשנה אומרת בהמשך, דף ט"ו, שאם יש ערמה, גדיש, של עומרים, ערמה שלמה של תבואה, ואחד בא ומוציא עומרים שלמטה, מתחת לערמה, ועושה מין מערה כזאת, מערה, בגודל של סוכה כשרה. אורך שבעה טפחים, רוחב שבעה טפחים, גובה עשרה טפחים, בפנים יש את הממדים של סוכה כשרה. אבל מה? הוא לא סיכך מלמעלה סכך, אלא הוא חפר את הפנים של הסוכה ומעצמם נהיו דפנות וסכך, כי הוא פשוט, הוא פשוט חפר פנימה והדפנות והסכך נהיו מעצמם. אז על זה המשנה בהמשך אומרת החוטאת בגדיש לעשות לו סוכה אינה סוכה. מה הטעם של המשנה הזאת גם כן? רבי יוחנן הביא שתי, שני טעמים, גם על הדין שחבילות אין משככים בהם וגם על החוטאת בגדיש אינה סוכה. עכשיו מה קרה אומר רבי יעקב? אני שמעתי את, את הטעם הזה ואת הטעם הזה, אני כבר לא זוכר איזה טעם נאמר על איזה משנה. אני אגיד לכם מה שני הטעמים שהוא אמר וננסה לשבץ כל טעם להלכה שלו חדה, טעם אחד, זה רבנן רק, כל האיסור הזה. משום גזירת אוצר. רבנן פסלו את הסוכה הזאת כדי שבן אדם לא ילך לישון במחסן ויאמר, תשמע, מה הבעיה, אני יושב בסוכה כשרה. ויאמרו לו, למה זה סוכה כשרה? אז הוא יאמר, אתה לא רואה פה למעלה סכך? המחסן שלי הוא עשוי מסכך יש לי פה חבילות של עצים, שאני שם אותם במחסן, מהחבילות עצמם עשיתי לעצמי מחסן. אני יושב מתחת לעצים האלה, חבילות עצים או מתחת לגדיש, לא משנה. מתחת לערימה של הגדיש, פה, פה זה המחסן שלי, אני יושן במחסן. אמרו לו, כן, אבל אתה לא עשית את, ה... את המחסן הזה לשם צל. אפילו לפי בית הלל שלא חייבים לעשות סוכה לשם סוכה, אבל בכל אופן זה צריך להיות סיכוך לשם צל. אתה לא עשית את זה לשם צל, אתה רוצה לשבת בסוכה כזאת? כדי שאדם לא ילך וישב בסוכה כזאת, שזו סוכה פסולה, תקנו חכמים שגם במקרה שהוא כן סיכך לשם צל, אבל הוא סיכך או בצורה כזאת שהוא שם חבילות של עצים לשם צל, אבל חבילות של עצים בדרך כלל עושים בשביל מחסן, לא לשם צל. על כדי שלא יבואו להתיר, לשבת במחסן, אז עשו אפילו כשהוא שם חבילות של עצים לשם צל. אפשר להגיד שהטעם הזה נאמר על חבילות של עצים, אפשר גם להגיד שהטעם הזה נאמר גזירת תוצר גם על החוטאת בגדיש. מה הסיבה שחכמים אמרו שהחוטאת בגדיש לעשות לו סוכה אינה סוכה, כי חוששים שהבן אדם יבוא וימה, וישב בתוך מערה כזאת שהוא חפר לעצמו לפני סוכות, הוא ילך לישון שם ויאמרו לו מה אתה יושן פה זה לא סוכה כשרה ויגיד להם מה הבעיה יש פה סכך מלמעלה, יגידו לו כן אבל את הגדיש הזה אתה הרי לא עשית, עשית את הערימה לשם צל, הוא אומר כן לא עשיתי את הערימה לשם צל אבל הנה אני עכשיו הולך להרים את הסכך הזה פה מלמעלה של הערימה של הגדיש ואני עכשיו אשים את זה לשם צל, אז יגידו לו לא, לא זה לא מספיק כדי שבן אדם לא יבוא לישון במחסן כזה, אם יתירו לבן אדם לישון מתחת לגדיש כזה, בתוך מקום כזה, בתוך מערה כזאת שהוא חפר בתוך הגדיש, חטאת בגדיש, הוא יבוא לישון גם כשהוא, כשהוא חטאת בגדיש בלי להרים את הסכך מלמעלה, כשהתבואה כשהשח... כשה... מלמעלה לא נעשתה לשם צל, וזה אסור מהתורה. בשביל שבן אדם לא יבוא לאיסור מהתורה, אסרו לו להיכנס לתוך כזה סוכה, גם אם הוא כן הלך ונהנה את הסכך מלמעלה. אז אם כן את הטעם של גזירת אוצר אפשר להגיד גם לגבי חבילות וגם לגבי חוטאת בגדיש. זה טעם אחד. וחדה, טעם שני אמר, רבי יוחנן, שהסיבה שזה פסול זה מהתורה. משום תעשה ולא מן העשוי. הסוכה הזאת היא כבר עשויה. לא עשית פה שום סכך. לכן הסוכה תהיה פסולה. גם הטעם הזה יכול להיאמר. אין לעניין חבילות. שמת חבילות, לא שמת אותם לשם סכך. עכשיו אתה אומר, תשמע, חג הסוכות עכשיו? בואו נשב בסוכה, נאמר שהשכ... שהחבילות האלה יהיו לשם סכך. לא. אתה צריך לסכך סוכה, לשם סכך, לשם צל. לא להיכנס לתוך הסוכה ולהגיד, טוב, עכשיו אני מחליט ש... שהחבילות ששמתי בהתחלה לשם... לאחסן אותם, עכשיו אני מעוניין שהם יהיו לשם צל. זה נקרא שבעצם הסוכה נעשתה מעצמה. אתה צריך לעשות את הסוכה, תעשה, ולא מן העשוי. אפשר את אותו טעם להגיד גם לגבי החוטאת בגדיש. אתה חופר בגדיש, עשית מערה כזאת שיש בה את הגודל של סוכה כשרה, לא שמת סכך, אלא ברגע שסיימת לפנות את העומרים מלמטה, אז הסכך מעצמו כבר כרגע נמצא, יש לך סכך מלמעלה, לא באת והנחת סכך. אז לכן זה תעשה ולא מן העשוי, זה עשוי מעצמו, לכן זה פסול. זאת אומרת כל אחד מהטעמים אפשר להביא אותו גם על החבילות וגם על החוטט בגדיש. לכן אומר רבי יעקב ולא ידע נאי מינאי הוא משום אוצר ואי מינאי משום תעשה ולא מן עשויה אני לא יודע איזה טעם נאמר על איזה הלכה אמר רבי ירמיה בוא לבנית בונן איזה טעם נאמרה על איזה משנה נחזה ענן ואמר רבי חייא בר רב, רב, אבא אמר בשם אותו רבי יוחנן מפני מה חכמים אמרו במשנה שלנו חבילי קש וחבילי עצים וחבילי זרדים למה לפי, למה המשנה אומרת שאין מסככים בהם? כי פעמים שאדם בא מן השדה בערב וחבילתו על כתפו מונחת ומעלה את החבילה ומניחה על גבי סוכתו שהסוכה הזאת כל השנה היא בשביל הבהמות שלו והוא שם את החבילות של התבואה על הסוכה הזאת כדי להיבשה כדי להיבש את החבילה הזאת מהלחות הוא לא שם את זה בשביל צל. כשמתקרב חג הסוכות ונמלח עליה לסיכוך, עכשיו הוא מחליט שהוא רוצה שזה יהיה לשם סכך. התורה אמרה תעשה ולא מן העשוי. אז הסוכה הזאת תהיה פסולה מהתורה. אם כשאדם שם את החבילות הוא שם אותן שלא לשם סוכה. ואחרי זה הוא נמלח עליה לשם סוכה. זה יהיה פסול מהתורה. כי זה עשוי, זה לא, הוא לא עשה סוכה פה. הוא לא עשה סוכה, כשהוא שם את החבילות האלה, הוא לא שם אותן לשם סכך. זה שעכשיו אתה אומר, לא, אני, אני צריך סוכה, טוב, אז שזה יהיה לשם סכך. אתה צריך לשים את זה לשם סכך, זה לא עובד ככה, עכשיו אתה מחליט שזה יהיה לשם סכך. כששמת את זה, היית צריך לשים את זה לשם סכך. לכן זה פסול מהתורה מקרה כזה. בגלל שזה פסול מהתורה, חכמים תיקנו משום גזירת אוצר ואמרו, גם אם אתה תשים את החבילות האלה לשם סוכה, הסוכה גם כן תהיה פסולה מדי רבנן, למה? גזירת אוצר כדי שאנשים אחרים לא יבואו כשהם שמו את החבילות האלה שלא לשם סכך, לשבת בסוכה כזאת. זה דבר רגיל שאנשים שמים את החבילות ככה על הגג כדי לייבש אותן. כדי שלא יבואו לזה, חכמים גזרו משום גזירת תוצר שיהיה אסור לסכך בחבילות עצים, קש, בזרדים. ככה אומר רבי חייב הרבא בשם רבי יוחנן אז אם כן בגלל שהתורה אמרה תעשה ולא מן העשוי גזרו חכמים גזירת תוצר ואמרו לא לסכך בחבילות עצים אז מדהם במשנה שלנו שחכמים אסור לסכך בחבילות זה משום גזירת תוצר כדי שלא יבואו להיכשל ולשבת בסוכה שהחבילות האלה לא שמו אותם לשם סוכה ואז יהיה תעשה ולא מן העשוי אז הא הה... הדין של החוטאת בגדיש, הטעם שהוא אינו סוכה משום תעשה ולא מן העשוי, שזה אסור מהתורה. כי הרי כששמו את הערימה של התבואה, לא שמו את התבואה לשם סוכה. אחרי זה כשבאת וחיטטת וחט... חט... וחפרת שם בערימה, ועשית על עצמך מין מערה כזאת בגובה עשרה טפחים שבעה על שבעה טפחים אורך ורוחב, הסכך נעשה מאליו, זה עשוי. התורה אמרה תעשה ולא מן העשוי. את הגמרא ורבי יעקב, מה הוא לא מכיר את הברייתא הזאת? הוא לא מכיר את האימרה הזאת? של רבי חייא ברבא, שרבי יוחנן אמר מפורש, הטעם של המשנה שלנו זה משום גזירת אוצר, אז אתה מבין לבד שהחוטאת בגדיש זה משום תעשה ולא מן העשוי? אומרת הגמרא, לא, הוא לא שמע מזה. אך אחי חייא ברבא לא שמיע לי, הוא לא שמע באמת את האימרה הזאת שרבי חייא ברבא אמר בשם רבי יוחנן, שהטעם של המשנה שלנו זה משום תעשה ולא מן העשוי. שואלת הגמרא, מה רב אשי? הרי בעצם, כמו שביארנו, אפשר להעמיד גם את הטעם של גזירת אוצר וגם תעשה ולא מן העשוי גם על אדם שמסכך בחבילות וגם על החוטת בגדיש. עטו, וכי הדין של חבילי קש וחבילי עצים זה שאסור לסכך בהם רק משום גזירת אוצר מדרבנן איקה? משום תעשה ולא מן העשוי לקה? וכי לא יכול להיות כאן בגלל איסור של תעשה ולא מן העשוי? הרי אם הוא שם את החבילות האלה לא לשם סכך, אלא לייבש אותם. ועכשיו בסוכות הוא יבוא לשבת מתחת הסכך הזה. הרי בעצם הוא יושב בסוכה שלא עשו אותה אלא היא נעשתה מעליה. כי הרי בהתחלה כשעשו אותה לא עשו אותה לשם סוכה, ועכשיו היא נעשית מעליה אם אתה מייעד אותה לשם סוכה. והתורה אמרה תעשה ולא מן העשוי. וכן גם בדיד שהחוטאת בגדיש. מה רק משום תעשה ולא מן העשוי איכא? וכי חייב להיות שמדובר פה שהוא לא מנענע את הסכך מלמעלה באותו גדיש ולכן יש פה תעשה ולא מן העשוי כי הערימה נעשתה מאליה זאת אומרת כשעשו אותה לא עשו אותה לשם סוכה ועכשיו כשאתה עושה אותה לשם סוכה זה, זה בעצם מאליו נעשה לשם סכך ומשום גזירת תוצר לקו וכי אין פה אפשרות לומר שהוא נענע את הסכך האומרי מלמעלה אחרי שהוא חפר את החפירה חטאת בגדיש נענע מלמעלה את התבואה ובכל זאת חכמים אוסרים את זה כדי שלבואו לשבת בסוכה כזאת שלא נענו את ה... גדיש מלמעלה, תאומרים מלמעלה. הרי שתי הטעמים שייכים בשתי המשניות. למה קבעת טעם אחד במשנה הזאת ואת הטעם השנייה במשנה הזאת? רבי יוחנן אמר לך, הוא יכול לתרץ, אתה צודק. באמת יכול להיות מקרה בחב... שאדם מסכך בחבילות של ענפים, יהיה, שזה יהיה סוכה פסולה מהתורה משום תעשה ולא מן העשוי וגם משום גזירת תוצר שזה אסור מדי רבנן ויכול גם להיות לגבי החוטאת בגדיש, שזה יהיה פסול מהתורה ויכול להיות גם רק משום גזירת אוצר מדי רבנן. מה הסיבה שכאן במשנה שלנו הוא אומר שזה רק מדי רבנן, זה רק משום גזירת אוצר? הוא מדייק את זה בלשון של המשנה. החא דקתני, חבילי קש וחבילי עצים וחבילי זרדין, אין מסככים בהם. לכתחילה הוא דאין מסככים בהם. בעצם המשנה אומרת, אל תסכך בחבילות של העצים. אבל אם כן סיככת, אבל שמת את זה לשם סכך, בדיעבד הסוכה כשרה, כי מעיקר דין תורה זה כשר סוכה, היא כשרה סוכה כזאת. אנחנו חוששים אם אנחנו נתן לך לסכך בחבילות, אז יבוא בן אדם אחר ששם את החבילות על גבי הסוכה שלא לשם סכך, והוא ילך ישב במחסן שלו ויגיד, אני יושב פה בתוך סוכה, והוא לא יבין ש... ש... שצריכים לשים את הסכך לשם סוכה. אם כן, על הלשון הזאת של המשנה אין מסככין בהם, זה לבד משמע לכתחילה עוד אין מסככין משום גזירת תוצר. אבל המדאורייתא, אם אתה שואל אותי אם האדם כן סיכך ככה, אם הוא יצא ידי חובה מדאורייתא, שפיר דמי, מעיקר מי... דין תורה היה מותר לסכך בצורה כזאת. והתם, במשנה של החוטאת בגדיש, איך מדויק שזה פסול מהתורה, כי מדובר פה שהוא לא נהנה את הסכך מלמעלה, דקתני אינה סוכה. אפילו בדיעבד אינה סוכה, ומדאורייתא נמי אינה סוכה. כתוב פה שזה לא סוכה בשום אופן. חייב להיות שמדובר פה שסיככו בצורה כזאת שזה פסול מהתורה, כי זה עשוי. אתה חפרת בתוך הערמה, ומעצמו נהיה פה סכך. לא שמו את הסכך, הסכך נהיה מעצמו, זה עשוי, אז מהתורה זה פסול. זאת אומרת, אתה מדייק מלשון המשנה האם היא פוסלת מדרבנן או מהתורה? הרי גם חבילות, גם חוטאת, כל אחד מהם יכול להיות שזה אסור רק מדרבנן וזה יכול להיות שזה פסול מהתורה. תלוי איזה מקרה מדובר פה. אם מדובר לגבי חבילות, שבן אדם שם את החבילות בשביל לייבש אותן ועכשיו הוא בא לשבת שם בסוכה, אז זה עשוי, זה לא תעשה, זה פסול מהתורה. ואם הוא שם את החבילות לשם סכך, לשם סוכות, לשם צל, אז מהתורה זה מותר, רק מדרבנן עם שום גזירת תוצר זה אסור. וכן עניין החוטאת בגדיש. אם הוא רק חפר ואז מעצמו נהיה פה סכך ברגע שנהיה מערה, אז יש גג למערה, אז הגג הוא במקרה סכך, אבל כששמו את האומרים למעלה זה לא היה לשם סיכוך, אז זה פסול מהתורה. ואם מדובר שהוא מנענע את הסכך הזה בשביל שזה כן יהיה לשם סיכוך אז זה רק מדרבנן אסור שזה גזירת תוצר. מאיפה אני יודע שהמשנה פה לעניין חבילות מדברת שזה רק אסור מדרבנן? כי כתוב אין מסכחים בהם, לכתחילה לא, אבל בדיעבד מהתורה זה כן נקרא סכך. ולמה אני יודע שלעניין החוטאת בגדיש דווקא מדובר במקרה שהוא באמת לא נהנה את הסכך מלמעלה? כי כתוב אינה סוכה, שאפילו מהתורה זה לא סוכה, זה עשוי וזה לא תעשה. עכשיו הגמרא עוברת לגבי דין אחר. כחיצים ביד גיבור במלחמות בזמנים עברו היו יוצאים עם חיצים איך היו עושים החיצים האלה? היו מרכיבים אותם משני חלקים יש את העץ ויש את החץ עצמו שהוא היה ממתכת איך מרכיבים את המתכת בעץ? את החץ במקל? במטה? היה שתי אפשרויות אפשרות אחת שהחץ הצד שהוא אמור להתחבר עם הקנה, עם המקל, אז בחץ עצמו של המתכת הייתה בליטה, שהיו מרכיבים אותה בתוך שקע מיוחד שהיה בעץ וככה זה היה מתחבר. והיו מקרים הפוכים, שבעץ עצמו הייתה בליטה, והיו תוכבים אותו בתוך שקע שהיה במתכת, בחץ. בליטה נקרא זכרים. שקע נקרא נקבות אז על זה אמר רב יהודה אמר בשם רב שיקחה בחיצים, בקנה של החיצים אז אם זה זכרים שיש את הבליטה שאמורים לדחוב אותו בשקע שבחץ, המתכת אם כן, מה מדובר פה? חתיכות עצים שאין להם איזושהי שקיעה מסוימת במילים אחרות בית קיבול אין להם בית קיבול, יש כלל שכדי שעץ ייחשב כלי, צריך שיהיה בו מקום לקבל, שיהיה בו איזשהו שקע מסוים שיכול לקבל בו משקים וכדומה. עכשיו אם המקל הזה שתוכבים בתוך החץ, אין בו שום שקיעה אלא יש בו הטבליטה שתוכבים בתוך החץ, אז הוא, הוא לא מקבל טומאה כי אין לו בית קיבול, אז אפשר לסכך בו אבל בנקבות, אם הדרך לדחוב את החץ, שבחץ יש את הבליטה ותוכבים את הבליטה הזאת בתוך, ש... בתוך שקע שיש בידית, בעץ, זאת אומרת שהידית יש בה שקע בנקבות, אז מכיוון שיש בו מקום לקבל, השקע הזה אפשר להכס... להכניס בו דברים, זה בית קיבול, אז אם כן ה... הידית הזאת היא, היא מקבלת טומאה והיא פסולה כלי עץ שיש בו בית קיבול מקבל טומאה. שואלת הגמרא, זה הרי פשוט הדין הזה. זה שאדם מסכך בקנה, במקל, שתוכבים בו את החץ, שהמקל עצמו יש בו בליטה ואין בו שום שקיעה, אין בו שום בית קיבול, זכרים, כשרה, פשיטה. אין לו בית קיבול אז בוודאי שהוא לא מקבל תומר כאשר לסכך בו, זה חתיכת עץ כמו כל, חתיר, כמו כל מקל פשוט שאי אפשר לסכך בו, מה החידוש? אתה את הגמרא החידוש הוא כי יש מקרים מסוימות, מסוימים שהמקל הזה יש בו כן שקיעה ותוכבים את החץ, בחץ יש, בשפיץ יש בליטה ותוכבים אותו בתוך העץ בתוך המקל, המקל עצמו, הוא יש בו שקיעה במקרים מסוימים ויבואו להכשיר גם מקל שהוא שוקע במקום שמחברים בו ומחברים בו את החץ וזה הרי פסול כי יש בו בית קיבול, אי אפשר לסכך בו כי הוא מקבל טומאה ואם תתיר לסכך במקלות שיש בהן בליטה שתוכבים בתוך החץ, בתוך שקיעה שבחץ יבואו גם כן לסכך במקלות כאלה, בקרשים כאלה שיש בהם שקיעה, שהחץ עצמו תוכבים בהם וזה, ובגלל שבעץ יש שקיעה, יש לו בית קיבול, הוא מקבל טומאה והוא פסול אז אולי נגזור זכרים עד נקבות כדי שלא יבואו לסכך במקלות נקבות נאסור שגם כן לא יסככו במקלות זכרים משמעות שלא גוזרים את הגזרה הזאת גם הדין הזה השני שהמסכך בבית יד, במקלות שתוכבים בחיצים, במתכת, בשפיץ של המתכת, של החץ, בנקבות, זה שפסולה שאי אפשר לסכך בצורה כזאת זה פשיטה. כי הרי יש בזה בית קיבול, זה מקבל טומאה. תרצת הגמרא זה לא כזה פשוט, כי מהו דתימה, בלי שהחידוש שהיינו אומרים, שאנחנו אומרים שזה פסול, הייתי אומר אולי זה לא נקרא בית קיבול, למה? כי הרי עשו למלאות, הרי לא אמורים להשאיר את החתיכת עץ, את המקל הזה, ככה עם הבית קיבול. אמורים לדחוף בבית קיבול הזה את הבליטה שבה, שפיץ שבחץ מהמתכת וזה אמור להתמלא, להימלות זאת אומרת המבנה האמיתי של אותו חץ זה שיש כאן מקל שבראשו יש שפיץ ממתכת של חץ זה אמור להיות ביחד אז נכון שכרגע העץ יש בה בית קיבול, יש בה את החור שאמורים לדחוף בתוכו את המתכת, את השפיץ של המתכת אבל את, הצד הש... כן, את, הש... את החלק של המתכת שיש בו מצד אחד שפיץ ומצד שני יש לו בליטה שתוכבים בתוך אותו חור. אבל, הרי בסופו של דבר החתיכת עץ, המקל הזה, אמור, אמור להימלא עם החץ. אז אולי זה לא נחשב בית קיבול, כי בית קיבול עשוי למלות לא שמי קיבול אולי, גם השמלן רב יהודה בשם רב, שגם אם הוא עשוי למלא את הבית קיבול הזה, בכל זאת כרגע כשה, כשהוא, מכיוון שהוא יש בו שקע, וגם אם אתה עתיד למלא אותו, וגם אם מילאת אותו, אבל אתה לא, לא חייב להיות שאתה תשאיר, תשאיר את השפיץ של המתכת, את, הש, את החלק של המתכת שיש בו שפיץ, לא בטוח שאתה תשאיר אותו בתוך המקל הזה, יכול להיות שאתה תפרק אותו, מכיוון שכך, יכול להיות שזה יום אחד גם כן אה, לא יישאר, אחרי השפיץ של החץ בתוך המקל של החץ, מכיוון שככה זה לא נקרא שזה בלי בית קיבול, אלא זה נקרא שיש בו כן בית קיבול והוא פסול לסיכוך. דין נוסף לעניין סכך פשטן הוא גודל כצמח, מאבדים אותו בכמה שלבי עיבוד והוא הופך להיות חוט של תפירה, עושים ממנו בגדים. אז כל זמן שהוא צומח בוודאי אפשר לסכך בו. ברגע שהוא הופך להיות חוט שאפשר לתפור בו, כיוון שהוא מקבל טומאה, טומת נגעים, אז כבר אי אפשר לסכך בו יותר. על זה אמר רבא בר בר חנא אמר בשם רבי יוחנן דין ראשון, שיכחה באניצי פשתן, חבילת פשתן שהיא כבר מוכנה לחוט, מוכנה לתפירה. זה עבר את כל השלבים, גם שרו את הפשתן הטבעי במים, אחר כך מקטשת, לקחו מחטשת וקדשו אותו, כמו מין פטיש כזה שדפקו על הפשתן הזה אחרי שהרטיבו אותו, גם ניפצו אותו במסרק, סירקו אותו, אחרי שהוא היה שרוי וקטוש. וגם שמו אותו בתנור בשביל ללבן אותו עכשיו כרגע הוא כבר ממש מוכן לתפירה אז אם כן פסולה כי בשלב הזה כבר היא יכולה לקבל טומאת נגי צר... בגדים נגד צהרן דבר שמקבל טומאה אי אפשר לסכך בו עכשיו אם הוא מסכך בפשטן ככה כמו שהוא מהשדה כמו שקצרו אותו מהשדה זה נקרא בעוצני פשטן, אז כשרה כי זה עדיין כמו עץ גדולי קרקע שלא מקבלים טומאה כשרים לסכך בהם ואם זה בשלב ביניים, זה באמצע העיבוד שלו, והושני פשטן, איני יודע מה הוא. האם זה כשר או שזה פסול. עכשיו, מה זה השלב, באיזה, חל... באיזה שלב של העיבוד הוא מוגדר כהושני פשטן? הושני פשטן איני יודע. הספק שלי, מתי, באיזה שלב בעיבוד הוא יוצא מכלל הוצני פשטן, שזה סתם חבילות פשטן ישירות מהשדה, והוא מגיע לכלל של הושני פשטן, שזה אמצע העיבוד. באיזה שלב בעיבוד הוא נקרא באמצע העיבוד. זה ברור שמדובר פה שאת השלב הראשון כבר עשו, ששרו אותו במים. עכשיו השאלה שלי, האם צריך להיות מדובר שכבר ממש קדשו אותו במכתשת, או אפילו אם לא קדשו אותו במכתשת? זו השאלה. האם מדובר פה שהוא עבר רק את התהליך הראשון של העיבוד, ששרו אותו במים, או שמדובר שכבר עשו פה שתי תהליכים של עיבוד, גם שרו אותו במים וגם קדשו אותו במכתשת? זה מה שהוא אומר. מה נפשך? הספק שלי זה באיזה אופן באיזה שלב נקרא הפשתן בשם אושני. אי דאיק ולא נפיץ אושני קרילי, אם כשכבר מדובר פה שגם שרו אותו במים וגם קדשו אותו במכתשת רק אז הוא הופך מעוצני פשתן, שזה סתם חבילות, לאושני פשתן שזה כבר באמצע העיבוד שלו. אבל אם זה רק שרוי במים זה לא נקרא שזה בכלל התחיל את העיבוד, נפיץ אבל תרי, אם זה רק שרו אותו במים ולא דייק, עדיין לא קדשו אותו במחצשת, זה לא נקרא שהתחילו את העיבוד ועדיין הוא צניקרילי. זה עדיין נקרא כמו פשטן ישר מהשדה, שהוא נחשב עץ. עוד דילמה או שנאמר, תרי ולא דייק, נמי הוא שני קרילי. אולי נאמר שעצם זה שהוא שורה במים, זה כבר נקרא שזה התחיל את העיבוד, וזה כבר נקרא אושניה. אז אם כן, אומר רבא ברברכנה, זה ברור אצלי שהפשתן כשהוא ישר מהשדה ודאי שאפשר לסכך בו כשהוא סיים את התהליך העיבוד שלו ודאי שאי אפשר לסכך בו כשהוא באמצע תהליך העיבוד אומר רבי יוחנן שהוא מסתפק אם אפשר לסכך בו או לא ואני אומר רב אבו בר חנא מסתפק באיזה שלב בתהליך העיבוד מסתפק רבי יוחנן האם כשהוא גם שרו אותו במים וגם קדשו אותו במכתשת אז מסתפק רבי יוחנן אבל אם רק שרו אותו במים, לפי רבי יוחנן בוודאי שזה עדיין קשר לסיכוך, זה עדיין נקרא סתם אה, עצים, או שלפי רב, רבי יוחנן מסתפק, כבר כששרו את הפשתן במים, אולי זה כבר נקרא שזה התחיל את העיבוד. ועל זה אומר רבי בר חנא, אני בעצמי אה, לא ברור לי מה דעתו של רבי יוחנן. עד כאן דף י"ב.